בוקר טוב, בוקר טוב אנשים, מה שלומכם? כאן תומר חנריך, למטה בונים בית, פרק פודקאסט נוסף. הולך להיות סופר מעניין, שערו איתנו 40 דקות, 45 דקות, סופר מעניינות. הולכים לדבר היום על בדק בית, ליקויי בנייה. קיצור, הולך להיות שמח מאוד. ומי שלא מכיר אותי, שמי תומר חנריך, למטה בונים בית, קהילת הבונים הגדולה בישראל. אתם מוזמנים להיכנס גם לערוץ, גם לאתר, גם לערוץ הפודקאסט, לערוץ היוטיוב, וליהנות מתכנים מטורפים, כמובן, בעלי מקצוע וספקים הכי טובים בשוק הבנייה היום, נמצאים ממש באתר בונים בית, ומוזמנים ליהנות. וזהו, כמובן, תקציבים, ליוויים, לא נדבר על זה היום, אבל זה משהו שאנחנו עושים ככה בשוטף, גם לקבוצות, גם לבודדים, כדי שאתם תתחילו ותסיימו את פרויקט השיפוץ והבנייה שלכם בהצלחה. אז היום אני מארח איש מאוד יקר וחשוב, שי דורני, מה שלומך? שי מאוד, נהדר, איזה כיף. האיש והשיער. האיש והשיער, אני מטפח את זה יום יום. בדיוק, רואים. צריך לדעת, להתייחס לדבר כזה. לגמרי. אז שי, ספר לנו ככה, לפני שנתחיל לדבר ככה על הדברים המעניינים, ספר לנו קצת עליך. אז אני שי דורני, נעים מאוד, נשוי פלוס 2, מאזור המרכז, שערי תקווה. בהכשרתי מהנדס בניין, סיימתי ב-2008, עבדתי כ-10 שנים בתחום הנדסה, הבנייה הרוויה והתקשורת הסלולרית, כמהנדס ביצוע, כמפקח, כמנהל פרויקטים, וב-2017 ככה החלטתי שאני יוצא לדרך עצמאית, לתחום מאוד מאוד חשוב בענף הבנייה, ליקוי בנייה. אופה. התגלגלתי דרך איזושהי חברה להבין, להתחיל לטעום ככה מה קורה. משהו לא הרגיש שם, כי לעשות בדק בית זה לא לבוא, להרים את הראש, להסתכל על סדק, לראות אריח רצוף, אריח שבור, ולצאת לגמרי מהדירה ולספק דוח. יש פה דברים הנדסיים, צריך לבוא עם ציוד מסוים, צריך להתייחס למפרטים, לתוכניות, כי כל מה שמועלה על כתב, בעצם הקבלן בודק אותי גם. בעצם אני מתייחס במלוא הרצינות לביקורת, ביקורת איכות מבנים. בעצם אני מספק את כל מה המידע שיש בדירה. את זה בעצם עשית בחברות הגדולות בחוץ? לא, בעבר? לא. מה עשית? עבדתי כמהנדס ביצוע, כמפקח. זה בעצם יותר להניע תהליך. בדיוק, להניע תהליך. זה הזמנות, זה לעשות תאום תכנון, זה לעבוד מול אדריכלים. יותר להניע. נכון, רואים את הפועלים עם מנהלי עבודה, רואים ש... העסק דופק כמו שצריך, והבניין בעצם מורם. אבל זה לא יורד לרזולוציות שאני כבקר איכות יורד היום, ובודק אותם ברמת שיפועי מקלחון, הפרשי גובה בין עריכים, או מלא דברים שלא שמים לב אליהם במהלך הבנייה. לגמרי. אז אני צר לי לאכזב את כל המאזינים שלנו, מי שהולך לבנות או לשפץ, אין בית בלי ליקויי בנייה. אין חיה כזו. אין. בכל דירה יש ליקויי בנייה, מי יותר מי פחות. זה ניכר יותר בבקרה פנימית של קבלנים. ככל שיש בקרה פנימית... אבל בא בונה ואומר, תשמע, אני לא כך מפקח, משקיע עד שמצאתי אותו, והוא עושה לי פיקוח. מה, כאילו... נכון. מצופה מהמפקח בעצם לעשות כמה דברים. גם לשמור על הכסף, גם לעבוד מול הקבלן, גם בעצם לבדוק מול האדריכלים, ו... לעבוד בשיתוף פעולה עם הבונה בעצם. אבל שוב, גם מפקח ברמה הזו לא יורד לרזולוציות של ליקויי בנייה. למשל, סיימו מערכת ריצוף? אוקיי, סיימו מערכת ריצוף. מה בודקים? נכון. מישוריות, שיפועים, הפרשי גובה בין עריכים, צריך לעשות הגנה, מתי מסתיימת הבנייה? זאת אומרת, זה רזולוציות שאני, כמהנדס בניין ובקר איכות, נותן ערך מוסף ללקוח. אני לא מוציא את המפקח מהמשוואה, יש לו תפקיד חשוב. אבל לי יש תפקיד מאוד חשוב לא פחות, כדי בעצם למזער בסופו של דבר ליקויים. כי כל אחד בתחומו, וזה בסדר. אם אני עובד עם מפקח בשיתוף פעולה על תאום תכנון ואני על ליקויי בנייה, הלקוח בסוף, הבונה הפרטי, מקבל בית, גם בתהליך טוב, עם מפקח טוב, וגם עם מינימום ליקויים. למה שונה תחום הדירות מתחום הבנייה הפרטי? או שזה אותו דבר? יש שוני. מה שוני? זאת אומרת, אני רואה, בבנייה פרטית יש יותר קבלנים שהם... קטנים, לא כל הקבלנים הם גדולים. יכול להיות שיש קבלן שהוא באמת נותן תפוקה נהדרת בבני ביתך והכל נהדר, אבל סטטיסטית, הדוחות שאני מגיע לבתים פרטיים, הם שונים, הם יותר מנופחים, נקרא לזה למה? יותר אבקרס.
כי קבלני בית פרטי לא תמיד מורים בבקרות, לא תמיד מורים בתקנים. אין להם בקרה פנימית שאומרת, תקשיב, מר קבלן, יש פה בעיה, השיפוע לא נכון, השיפוע הפוך, לא בודקים את זה. מיישקים שצריך להיות ברוחב מסוים ועם חומר מסוים. לא עושים את זה כי זה לא יפה, אבל זה לא אומר שלא צריך לעשות, כי זה התקן. מיישקים זה הפוגות בעצם. הפוגות, בדיוק, בשפה המקצועית, כן. הפוגות, וגם ברזולוציה הזו אני בודק. זאת אומרת, התקלתי כבר בבתים שעשו מיישק גם של 2 מילימטר, והדייר לא ידע, וזה ליקוי. מה לעשות שההפרש בין התקן למה שהיה הוא מילימטר? בסך הכל מילימטר, אבל יש תקן. והייתי בבית כבר בכפר יון, הבית פרטי שהחליפו את הכל. די. כן? ספר לי עוד איזה ליקויים אתה רואה ככה במהלך הדרך. אני רואה מה אתה נתקל? אני מגיע לפעמים למרפסות של חצרות או גגות או פנטאוזים, והשיפועים לא תקינים, לא מספקים. אני רואה מעקים לא תקניים, לפעמים שזה כבר בטיחות. אני רואה אי התאמה לתוכניות או למפרטים. כל מיני דברים, עם החדר אפילו יותר קטן, כבר נתקלתי במקרה ששברו קיר גבס כדי להרחיב יותר את החדר, כי הוא לא עמד בתקנות. זאת אומרת, המידע שאני נותן זה בסוף לא כדי להציק לאף אחד, אלא יש לקוח שבנה, הוא צריך לקבל מוצר מסוים. אני פה בשביל להגיד לו, אוקיי, יש פה כמה פספוסים, בוא תדרוש את זה. כן. או תיקון או פיצוי, כי משהו צריך להיות. אז היום, בשונה משוק הציבורי, שבעצם היום חברה כמו דניה סיבוס, או אשטרום, או whatever, אצלם זה מובנה, יש מהנדס בדק, עובר בין הדירות, רואה שהכל תקין, בבנייה פרטית אין את זה. גם בבנייה רוויה עם הקבלנים הגדולים, נכון. שיש להם מהנדס ביצוע ומהנדס חברה ומנהל פרויקט ומנהל פרויקט בכיר, יש להם היררכיה, עדיין יש ליקויים. מה לא עובד שם? מצמצמים אותה. בדיוק, כן. מצמצמים, אבל הבקרה עדיין לא במלואה. כן. בבית פרטי זה אחרת לגמרי, כי אין את הבקרה, יש קבלן, לא תמיד יש את מי ש... מה שנקרא בא כוחו בשטח, אין בקרה, והעבודה ממשיכה. המפקח, שוב, לא בקיא ברזולוציות, אלא אם כן המפקח עשה הסמכה ספציפית לליקויי בנייה. לצערי, אני לא מכיר הרבה מפקחים שבאמת ככה מעורים בכל התקנים, ויש להם את הציודי בדיקה, זה הם לא... הם יכולים להיות אנשי כן. מקצוע נדרים, כן, אנשים כן. נדרים, אבל הם מניעים תהליך. נכון, הם מטעמים. בדיוק. אז איך אני בתור בוני, עכשיו אני בונה בית, 300 מטר, שתי קומות, מרתף, עניינים, איתומים, איך אני יכול לשפר את הדבר הזה שנקרא ליקויי בנייה? בטח ובטח ליקויי איתום, שזה פה, זה מה שנקרא... תראה, הליסטר ולהקתו. מן המפקח גם מצופה להגיע באבני דרך מאוד חשובים. שמה עם אבני יציקות, הדרך החשובים? יציקות, איתום, בידוד, לראות שהדברים, מה שנקרא, לא מתפספסים מאחורי הקלעים. כי אחר כך שהבית מוכן, אי אפשר לבדוק את זה. אוקיי. אז אפשר, מה שנקרא... יש איזשהו שילוב של בעצם גם הנעת תהליך וגם בקרת איכות. זאת אומרת, אני כבונה הייתי שמח שיהיו לי שני אנשי מקצוע, כל אחד מומחה בתחומו, כדי שהכל יניע כמו שצריך, עם מינימום ליקויים ועם מקסימום של הנעת תהליך ללא תקיעות. אוקיי. מה זה אומר שאני נגיד מחכה לסוף? אני נגיד התקראתו, סיימתי, גם אם זה קבלן מפתח או שחילקתי. הקבלן עומד לקרוא לך לקבל מפתח. בדיוק. אומר לך, הבית מוכן, בוא תתרשם. זה בדרך כלל נקרא בשפה המקצועית פרוטוקול ראשון. נכון. אתה בא לראות פעם ראשונה את הדירה ולהצביע ליקויים. זה הריצוף שהזמנתי, זה הדקור שהזמנתי, זה לא האמבטיה שהזמנתי, כל מיני דברים שהדייר יודע. אני מגיע באישור של הקבלן, כי חייב להיות פה שיתוף פעולה, אפשר לבוא ולעשות מה שרוצים. כן, אבל אני בתור לקוח, אני מזמין את הבדק. נכון, אבל הקבלן, עד שהוא לא מוסר מפתח, האתר ברשותו. אוקיי. אין חוק שאומר אם אפשר או לא, זה לשיקול ולמדיניות הקבלן. אוקיי. יש קבלנים קואופרטיביים מביאים לפני, ויש קבלנים שאומרים, תקבל מפתח, תיכנס לדירה, תביא את מי שאתה רוצה. אוקיי. מבחינת חוק מחר דירות, זה תקף וזה תקף. אז שלא יחששו, כי בדרך כלל זה השאלה הרווחת, מתי להביא בדק בית. אז אני מגיע, ואני בעצם לפני שמקבלים מפתח, עובר על כל הדירה, מהגג, קירות, אלומיניום, דלתות, ריצוף, חיפוי, פרטי סניטציה, חוק תכנון הבנייה, תקנות ותקנים, מפרט טכני, עובר על הכל ובודק. אני בא עם ארסנל ציוד, ובעצם מעלה על הדוח ליקויים שאני מחויב בעצם לבדוק אותם גם כמו... בודקים פוגות, בודקים שבירות של ריצוף. הכל. בודקים, מה יש מה בעצם 4 משפחות עיקריות של ליקויים. אוקיי. יש ליקויים הנדסיים, שזה תקן עובדי תקנים, בשביל זה מביאים אותי כמהנדס. אוקיי. מה זה ליקוי הנדסי לדוגמה? היא התאמה למרחק מידות חדר. אוקיי. גובה של מעקה. עניינים של שיפועים.
מדרגות, שלחים, כל דבר שקשור לתקנה שזה מחייב. שזה אחד או אפס, אין אפור. אין פה משחק. אין פה משחק. יש אחר כך את הליקויים בעצם הטיפולים, לפתוח דלתות, לסגור חלונות, לראות ששום דבר לא נתקע, לא חורג, התריסים, הכל. עד כדי כך שיש לי אפילו מעט כוח כדי לבדוק אם הגרירה של הוויטרינה חורגת מהתקן או לא. כי כל אחד אומר, זה קשה, זה לא קשה. איך מגדירים קשה? נכון. בוא ניתן לתקן, לנתונים. וואלה. אז אני יורד לרזולוציות האלה. המשפחה השלישית זה בעצם ליקויים ויזואליים, אסתטיים. הריח שבור שהוא גם דרך אגב קשור לתקן. אבל נדבר על רמת טיח. אם זה יפה או לא יפה, אתה יודע, אפשר להפעיל שיקול דעת. אבל אם אני רואה גמר ביצוע באמת לקוי, אני לא משחק עם זה, ואני אומר, תקשיב, ככה לא הייתי רוצה לקבל את הדירה. והמשפחה האחרונה זה בעצם ליקויים שהם על בסיס הסכם, מפרט טכני, תוכנית. מה זה מפרט טכני בעצם? מפרט טכני זה מפרט שמפרט את כל המוצרים שאתה אמור לקבל, שקט להתפזי, חלון כזה, בפתיחה כזו. אוקיי. צריך לדעת גם לקרוא, כי לפעמים אמרו לי, שי, שמו לי פה צינור ולא השארתי את זה לפי תוכנית. אבל במפרט הטכני כתוב לרוב שהקבלן יכול לעשות שינויים לפי דרישות יועצים, ואז הוא מכוסה. זאת אומרת, הכי קל לרשום על דוח, בואו תסלקו את הצינור הזה. אבל עם עוד קצת ידע להבין, אני הרבה פעמים מסביר ללקוחות שרוצים שאני אכניס ליקויים שאני לא מכניס, כי בסוף אני צריך לייצג אותם. נכון. ואני אצג אותם הכי מקצועי שאפשר, כי המטרה לא לנהל שיח שלי עם הקבלן, להגיד לו, תקשיב, יש פה רשימה, מה אתה עושה איתה? כי זה ליקויים. בוא תתקן, בדיוק. ויש שיתוף פעולה של הקבלנים? איך הם מקבלים את זה? הרי זה, אתה יודע, מבחינתם זה להוציא כסף עכשיו. תראה, אני מגדיר, אני מהאופוזיציה בשביל הקבלן. ברור. אני בא ולעשות לו קצת בלגן, כי הוא מבחינתו נתן דירה נהדרת, אבל רגע, עכשיו אני מציף את הליקויים, אז היא לא, לא כזו נהדרת, בדיוק. אז המטרה בסוף, לא להגיד, תקשיב, אתה בטוח בעבודה שלך, אז אין בעיה, אבל בוא תן לי לעשות את העבודה שלי, יש פה ליקויים. הבונה הפרטי שילם ממיטב כספו על מוצר, שהוא קבל אותו תקין ב-100%. 3 מיליון שקל. ואז הוא מקבל מוצר ב-70%. כן. אז יש 30 ליקויים, 50 ליקויים, 100 ליקויים, חלקם קשורים למערכות האיתום שהקבלן לא מודע, אז הוא צריך לשבור את הראש מול קבלן המשנה, האיתום שלו, ולהביא אותו לעשות, כי הנה התקן, זה מה שאומר. זה לא יישב לו טוב, זה לא ייפול לו טוב בגרון, אבל הוא מחויב לעשות את זה. הליקויים שאני מכניס מחויבים לעשות, כי אני לא ממציא שום דבר. מה קורה כשאני לא לוקח קבלן מפתח, ואני מפרק את הקבלנים, אם מפקח? מה קורה אז? כל אחד עדיין נדרש לעמוד בתקנים. עדיין, אם יש קבלן איתום, הוא נדרש לעמוד בתקני איתום. קבלן מעקים, נדרש לעמוד בתקני מעקים. אז העבודה של הבונה הפרטי פשוט תהיה לפזר את הנושאים לקבלנים משנה, במקום לתת אותם לקבלן, ואני שילמתי לך, בוא אתה תנהל את זה מול הקבלנים משנה שלך, ותביא אותם לתיקונים. אוקיי. מה העלות של בדק שאני, נגיד, לוקח אותו מההתחלה? נגיד, לקחתי מפקח, קיבלתי יותר, אני קונה לבנייה. אני רוצה שיהיה לי איזה ככה נקודות ביקורת במהלך הבנייה של בדק. אז זה צריך לשבת עם הלקוח ולבנות ממש חליפה. אוקיי. לפי אבני הדרך, בהמלצה שלי. לתת לו את כל האפשרויות כדי שהוא יחליט הכי טוב והכי נכון. זה לא הון. זה לא הון בכלל, זה כסף קטן לעומת. מה זה כסף קטן? אני לא מזלזל באף שקל, אבל ביחס... לא, אבל שיהיה לנו סדר גודל ככה של עליות. אנשים קונים בתים של 3, 4, 5, 6 מיליון, והם נדרשים לשלם 3,000, 4,000, 5,000 לבדק, שנותן להם תמונת מצב. מטורף. שבסוף זה כסף גם שהם יכולים לקבל. זה כמו התקציב שלי. 5,000 שקל חוסכים לך 100,000 שקל. לגמרי. זה רק שינוי תפיסה. לגמרי, נכון. אם לא יביאו בדק בית, לא יחשפו לדברים. לגמרי. בוא נדבר קצת על איתום. אני בטוח שרוב הליקויים הם ליקויי איתום, נכון? אני מסכים איתי? נכון. בוא נדבר על זה קצת. למה? קודם כל, למה? כי לא מקפידים, כי לא מכינים, כי אין קבלנים מקצועיים. כל ליקוי נובע מחוסר הקפדה. לא מקפידים, לא משתמשים בחומרים הנכונים, לא מבקרים את הקבלן שעשה. זאת אומרת, הוא מוריד שם פועל, יאללה, תעבוד. בדיוק. ואתה לא יודע בדיוק מה קורה שם. בדיוק, ולא תמיד. אם באמת המפקח נכנס להירנות כזו, שאומר, אוקיי, מחר יש איתום, אני בא לבדוק ולראות אותו, נהדר. אבל רוב הדברים לא תמיד נעשים, לא תמיד שמים שכבות הגנה על האיתום, דבר שיוצר קשר מאחורי האיתום. עכשיו, אני יכול להתקלח הכל טוב ויפה, ואני לא יודע מה מצב האיתום של זה שמתקלח מעליי בדירה למעלה, ופתאום אני רואה קטם. או במקלחת למעלה, בדיוק. כן, בדיוק. אז או שלא עשו את המשקים הנכונים, או שלא עשו איתום כמו צריך. ויש עבודות מלוכלכות, אני קורא לזה, כדי לאתר את זה צריך ממש לפרק את הכל. עכשיו, אם אני נכנס באמת עם בונה פרטי לשלבי דרך, לפני שמרצפים. לפני, ואני מבקר את הדברים האלה,
אז בסדר, יש לו אחריות, גם מולי וגם מול המפקח, באופן כללי. זאת אומרת, יש לו אחריות בכל מקרה. כן. אבל זה עוד, אלו עוד עיניים שרואות ובחונות ומאשרות את הדבר הזה. למה? כי זה נעשה לפי התקן. מה יהיה בהמשך? דברים תמיד יכולים לקרות. כן. אבל לפחות תהיה בקרה ראשונית מקצועית, שזה אז... הדבר העיקרי. ועכשיו אני קצת יקשה עליך. בא לך, נכון? בוא נראה לך להתמודד. מה בונה? הוא אומר, תקשיב, אני, יש יועץ איתום, יש יועץ אינסטלציה, עכשיו בדק בית, לא יודע, יש כאלה בתים מאוד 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 גדולים שלוקחים יועץ חשמל. בסוף, מרוב יועצים, אני לא נשאר לי כסף לבנות הבית. אז כאילו, איפה פה הנקודה, נקודת האיזון, אני קורא לה, נכונה, של גם, אתה יודע, לסיים את הבית בהצלחה, וגם לא לגמור עם שערות לבנות וכיס ריק. אני אתן לך דוגמה. בדקתי יחסית לא מזמן אחוזה בקיסריה. אוקיי. דונם וחצי בנוי. טורף. עברתי גם כאלה. זה היה אוליגרח שבא לקנות, ואני עובד בקיסריה, ויש לי גם המלצות בקיסריה. כמו שעושים בדיקת הרכב לפני קנייה, בדיוק, זה בדיקה, בדיוק. לא רק מקבלן, אלא גם כדירה יד שנייה. אוקיי. למחירה. הוא אמר לי, שי, תדאג לי להכל. עכשיו, אני כמהנדס בניין, אסור לבדוק חשמל, אני גם לא מהנדס חשמל. אין לי הבנה עד כדי כך עמוקה באינסטלציה, יש לי הבנה בסיסית. אני לא גגן, אני לא איש איתום, אני לא איש מעבדה. זאת אומרת, היכולת שלי זה לתת את המקסימום במידע בתחום שלי כהנדסת בניין. אני פותח בעצם אפיק ומביא אנשי מקצוע טובים כמוני בתחום החשמל, בתחום הגז, בתחום הרטבת חלונות, מעבדות, כל מי שרוצה איש מקצוע, זה דרכי תחת המניפה שלי. אוקיי. אז הבאתי פמליה של בודקים לאותה אחוזה בקיסריה, והיו מרוצים. טוב, עכשיו, זה קיצוני, זאת אחוזה. בדיוק, אז כשאני בא עדיין לבית פרטי, אני מסביר ללקוח שאני כמהנדס בניין. לא יכול לבדוק את החיוות עכשיו בחשמל, בקירות והכוסות. יכול להיות שבן אדם צריך מהנדס חשמל, מהנדס אינסטלציה, או חוות דעת של אינסטלטור, או חשמלאי מוסמך. שלושה פיבוטים שהמאסט בכל בית. היום בחשמל יש את הבודק של חברת חשמל שמגיע עם החשמלאי ומעביר את הבית. נכון, אז אני עושה בדיקה בסיסית של הרקה של השקעים שזה מספיק. אוקיי. זאת אומרת, אני כן נותן תמונה בסיסית ברמות של אינסטלציה וחשמל. אבל אם מישהו רוצה להוציא חוות דעת ספציפית, מה לעשות? הוא צריך איש מקצוע בתחומו. כן, הבנתי. אז אני עוזר לכל מי שרוצה בעצם גם בתחומים האלה. אז איך אני בתור בית, נגיד בית, לא אחוזה, 300 מטר, ברטף שתי קומות, מה אתה בא ובודק? כאילו, מה התהליך? בתחום שלי. כן, ברור. בדק. יפה. אז זה כמו שאמרתי מקודם. אני בעצם עובר חלל-חלל, חדר-חדר, ודולה את כל הנתונים שאני יכול מאותו חלל. אם זה מתחיל במידות שהן לפי התקנות, שיפועי ריצוף, גם בתוך הדירה, עם לייזר, קירות אנכיים, לבדוק שהם לא חורגים מהאנכיות. תבין, זה בניין. זה לא דירה שמודפסת ב... תלת ממד. תלת ממד. יש סטיות מותרות. ואני לא בא להגיד מה נראה לי לא יפה או עקום, אלא מה חורג מהתקן או תקנה. זו המחויבות שלי. אוקיי. אז אני עובר על כל הדברים האלה. מעברים מדורגים ועניינים, כמו שציינתי, מקים, וכמה שאפשר לראות את החיפוי החיצוני, ושיפויים בגג, ופרטי סניטציה. יש מרחקים, אני מכניס אותך עכשיו לחדר אמבטיה, יש מרחקים מוסכמים בין הכיור, לאסלה, לסנטר, למקלחון, לכל גבעים, אני ממפה מה שנקרא את החדר. מה לגבי תקנים של איתום? כל מיני צנרות, אוויר וכל מיני כאלה קוביות, מקלות סבא? גם לזה אני מתייחס, גם לזה. אם יש מערכת סולרית על קוביות, מקלות סבא, איתום, נגעת יפה, ציפוי של העיריות, הסרגל שצריך... סרגל חיזוק. סרגל חיזוק, זאת אומרת, אני שם דגש למי שיש בית שטוח. על גג, למשל, רעפים, אני לא עולה, כי אני לא גגן. אני יכול להעיף מבט, לראות שקיעות, לעלות, אבל אם יש לי חשד שיש כשל בגג, אני ממליץ להביא איש בתחומו. כן, הבנתי. אוקיי. ואז מה? אתה מכין דוח? שמה הוא אומר? דוח אני מפיק תוך יומיים בלבד, שהוא דוח מצולם, מתועד, עם המלצות, עם מסקנות, גם עם עלויות, אם זה מגיע לתביעה, ובעצם ממפה את כל הליקויים לפי החדרים, לפי האזורים. בדרך כלל בונה פרטי או דייר, לבד הוא לא, הוא לא, הוא לא רואה את הדברים האלה. הוא רואה את הדברים הברורים, כן. אבל אין את הערך המוסף. חלון, אתה יודע, אם טריס בדיוק, לא יורד, אז הוא בדיוק, יראה, אבל... בדיוק, הערך המוסף שלי הוא גם בעיקר הנדסי. אבל אני כבר מרכז את הכל. זאת אומרת, גם אם נניח קבלן הזמין דייר לפרוטוקול ראשון, ואני לא יכולתי להגיע, אלא רק שלושה שבועות אחר כך, שבועיים לקבלת מפתח, עדיין הכל תקף. אני עושה מה שנקרא מעבר על הכל, גם על הדברים הפשוטים.
פותח חלונות, סוגר ששום דבר לא נתקע, רואה שיש את הצעבור, לראות את המוצרים שהיו צריכים להתקין, הכל אני מעלה מאפס. גם הליקויים הפשוטים, עד הליקויים ההנדסיים. שהסלע עכשיו, במקום 40 סנטימטר, בין המקלחון, נכון. אליה היא 25 סנטימטר. גם נתקלת. גם נתקלתי. ואז אתה יושב באי נוחות. אז זה לא תקן שיגרום לך לישון אותה בלילה, הוא פשוט יעצבן אותך. נכון. אז למה לקבל מוצר לקוי כזה? לגמרי. איך אתה, אם היום נגיד, היית אחיך היה בונה, מה היית ממליץ לו? מי היה בונה? אחיך. כן. מה היית ממליץ לו לעשות? כאילו, אתה יודע, יש המון המון המון, דיברנו על זה, המון המון בעלי מקצוע. בעלי מקצוע לא בעיה להשיג היום. אבל הטובים, אתה יודע, זה פה הניצחון. נכון. וברגע שאין בקרה על אותם בעלי מקצוע, גם אם זה מפקח בנייה. והם יכולים להיות טובים ומצוינים, אבל הם לא מתעסקים. נכון. בביקורות. ובסוף אותו קבלן איתום, או שלא שילמו לו מספיק, או שלא תמחר את עצמו מספיק, אז הוא לא עושה את ההכנות בקירות כמו שצריך, ובמקלחות הוא לא עושה את ההכנות כמו שצריך, ובסוף הדייר נשאר עם... אז יש אבני דרך, בונים איזשהו מערך עם הלקוח, אני מציג את הדברים, מתי כדאי להגיע, לבנות ממש תפריט, לתת לו את ההמלצה שלי, כדי שיבין זו התמונה האידיאלית שאתה צריך, בשביל להגיע עם מינימום, מינימום עד אפס ליקויים, הנדסיים, טיפוליים, תמיד יכול להיות הרגע שפתאום נפלה לו לפועל המקדחה והוא שבר הריח, בדקה ה-90, לא קרה כלום. כן. אבל למנוע את הדברים, לתת ערך מוסף של אוקיי, בוא נראה לי שצריך להגן על זה כדי לשמור על משהו. עכשיו הרצף ריצף את הסלון, הוא ריצף אותו בשיפוע שחורג מהתקן. הוא לא נראה לפעמים בעין, אבל כשאני שם לייזר, רואים את זה יפה מאוד. וואלה. אז למנוע את הדברים, כי זה חוסך כסף גם ללקוח וגם לקבלן בסוף. ברור. איזה ליקויים ככה, ספר לי ככה מה הניסיון שלך. ליקויים ככה מצחיקים, כמו שסיפרת לי על האסלה. כאילו, נגיד ריצופים, שיפועים, כן, שיפועים הפוכים. הגעתי, לא הייתי בפנטאוס בקריית גת, אוקיי. והיה שיפוע הפוך, מרפסת נהדרת. אבל מה? שיפוע הפוך לכיוון המרפסת. כל המים של הגשם פשוט לכיוון המרפסת, הויטרינה, אז סידרו לה את זה, זאת אומרת הקבלן אפילו לא התווכח. הייתי גם בקריית גד, כמה חודשים לפני זה שהמעקים במדרגות לא היו תקינים, והיו צריכים להוסיף פרופיל כדי לתת להם בעצם את התקן הזה שהכל בסדר. ויטרינה שהיא ליציאה למרפסת, שהיו צריכים להחליף משתי כנפיים לשלוש כנפיים, כי הרוחב מעבר היה צר ונגד את התקנות. מישוריות בין מקלחת, חדר מקלחת למסדרון, צריך להיות דירוג בין חדר אזור יבש לאזור עטוב. נכון. לא עשו דירוג. מה שנקרא, שמעתי כבר סיפורים שהכל בסדר, עכשיו דייר לא יודע. אם יש לו מישהו כמוני להתייעץ איתו ולהגיד מה, שמע, שהקבלן אמר לי ככה, מה דעתך? אני מבטל את זה ברגע. זאת אומרת, יש לו גב מקצועי. נכון. לא רק להגיד אמן לקבלן, אלא להגיד, וואלה, שי אמר שיש פה ליקוי חמור, אז בוא נראה מה קורה, מה הקבלן אומר, איך הוא מתייחס לזה. שבריצופים ברוב המקרים זה, תשמע, זה להרים ריצוף. נכון, יש עבודות מלוכלכות. גם יש רטיבות תת-רצפתית, מה צריך לעשות? רק לייבש את הקיר, מה קורה עם שורש הבעיה? נכון. איפה שורש הבעיה? תחולת מעבדה, שצריך לעשות לתשתית, להחליף את התשתית, להרים ריצוף, מה עושים? זאת אומרת, אני נותן את כל המידע שצריך בתהליך כדי שדייר ידע, ולא יגידו, לא, בוא נחכה שיתייבש, הכל בסדר. אוקיי. ואיפה המפקח פה? הוא יגיד אותו דייר, איפה המפקח? יש לי מפקח. הוא יגיד שיש לו מפקח, נכון, אבל אם אני לוקח עליי את המערך בקרת איכות, אז אלה דברים שקשורים אליי במישור שלי, שאני אומר למפקח, תשמע, זו הבנה בינינו, כי חשוב גם להגיע להבנה, מי עושה מה. נכון. ואז המפקח בעצם מתנהל כספית, אני מתנהל מולו, אני באיזשהו מקום גם אומר לו מה צריך לעשות כי הוא עובד ישירות מול הקבלנים, ואני מה שנקרא הקול הנוסף הזה שאומר, מרים את הדגל ואומר, יש פה בעיה. לא נחכה לסוף הבנייה, אלא עכשיו יש בעיה. כי המפקחים בדרך כלל, גם אין את הציודי בדיקה של אין להם, בדיוק. אז אני אומר, סנכון כזה רק מיטיב עם הלקוח. והיום יש המון מהנדסי בדק וחברות בדק. נכון. גם בזה יש פרצה. לגמרי. מה צריך כדי להיות מהנדס בדק? קודם כל, אני לא אמליץ, או לא אמליץ למישהו, או אכוון לקוח לקחת מישהו רק כי הוא בלחץ, אם הוא לא עשה הסמכה של ליקוי בנייה. הסמכה זה עוד דרך איגוד המהנדסים. אוקיי. ביקורת ואיכות מבנים, חוות דעת מומחים. אוקיי. דרך איגוד המהנדסים, או דרך משרד הכלכלה והעבודה, שגם הנדסאים עושים את הקורס הזה. מבחינתי, בן אדם כזה יודע עם איזה ציוד להגיע. ממש, עם ארסנל ציוד, ולא רק עם פלס מחשבון ומדלחות. בדיוק.
יש לו ידע, יש לו מידע רב. כמובן שניסיון בענף הבנייה גם עוזר. יש שם הרבה חברות שפשוט רוצות לכבוש שוק, מורידות ממש את המחירים לרצפה, באות כמו טריילר לבניין, והלקוח לא יודע אפילו מה הוא מקבל. בעיקר דברים ויזואליים, אין פה שום ערך מוסף, אין פה שום ידע כבר אנשים. התקלתי בחברות שמעסיקות אנשים שעכשיו סיימו ללמוד, מהנדסים אליהם ניסיון. קופי-פייסט, רק אומרים להם דברים וזהו. אני רואה דוחות, למה? כי אני עובד גם עם קבלנים מסוימים. אוקיי. שנותנים לי לבדוק דוחות של בודקים אחרים, כי הם גם רוצים לשמור על עצמם. ויכול להיות שאותו בודק מדבר שטויות, ואני מבטל אותו, למה? כי הוא לא בדק לפי התקן, או שהתקן לא עדכני, או שהוא פשוט ממציא. כל אחד צריך לשמור על עצמו בתחום הזה. אז אני ככה יכול לייצג דייר, קבלן או יזם, בצורה אובייקטיבית, הנדסית, מבלי ליצור שיח שלילי. זה אני מאמין שלי, וככה אני עובד בכל הארץ. אתה אומר, עם המון המלצות. המון המלצות. זה אני יודע. וככה אני לא מתיימר להיות באמת חברה גדולה, כי אני רואה מה קורה להם. זה כבר נהיה זילות. דיברו איתי כבר אנשים שאין להם מושג בהנדסה, ורצו לעבוד בבדק בית. זה לא עובד. אז אני אומר לאנשים, תדרשו תעודת מהנדס, תראו את הדברים, כמו שמגיע חשמלי גז, טכנאי גז או חשמלי, אתם רוצים לראות תעודה, גם עם מהנדס, מה הסמכה, עם איזה ציוד אתה מגיע. זה לא רק התג מחיר בסוף, כי לתג מחיר יש עולם מאחוריו. עכשיו, דיברנו על הרבויה, ששם זה נהוג. מה הבעיה בבנייה הפרטית? למה זה לא נכנס? למה האנשים שם לא... מחוסר מודעות של, יש לי מפקח, אוקיי. אני סומך עליו. אני לא צריך באמת שיבדקו לי קווי בנייה, אני סומך על הקבלן, ונוצר איזה מצב ש... סמוך על סמוך. בדיוק. יהיה בסדר. כל בסדר, למה? למה אם שילמתי מטב כספי כבר למפקח, אז למה? אבל הנה, זו עובדה בשטח. רוב הבתים הפרטיים שאני מגיע, שם יש את עיקר הליקויים. לגמרי, אני מסכים איתך. עובדתית, עובדתית. המון. ולעבור בבית כזה זה לוקח זמן. אני לא בא לשעה והולך. יכול להיות לא, זה לא דירה. זה לא דירה, אני יכול להיות 3 שעות, 4 שעות, לעבור בנחת על הכל. בסוף אני מסביר ללקוח על התהליך, מה הדברים החמורים במרכאות, המהותיים שמצאתי, איך מתנהלים. אני מאוד אוהב ללוות אנשים בתהליך הזה. אני ראיתי מנהל העבודה שדייר מגיע, והסיור הזה נהיה קטסטרופה, מלחמה, די. מאבקים. אני בא ברוח טובה, באמת, כי הייתי גם בצד של קבלן, עכשיו אני בצד של דיירים או קבלנים ויזמים שרוצים גם לבדוק. אני בא הכי נינוח שיש, אני מסביר לאנשים, זה ערך מוסף שלי, שבאמת אנשים ירגישו טוב בתהליך ויקבלו את כל התמונה. כמו שבן אדם אומר, אוקיי, אז הוא חייב לתקן לי את כל הליקויים איך שאני מקבל מפתח, נכון? לא. לקבלן יש שנה, שנת בדק, שיכול למרוח את התיקונים במהלך השנה. אוקיי, אז מתי עושים בדיקה חוזרת? מתי מומלץ? אני מסביר לאנשים הכל על התהליך, בהמון סבלנות, ומבחינתי, כל דירה שאני נכנס, זו הדירה הראשונה שנכנסתי. אין אצלי copy-paste או דברים שאני אור. מה זה בעצם שנת בדק? עכשיו מקשיבים לנו, מה זה שנת בדק? חוק מכר דירות בעצם אומר שיש תקופות בדק ויש תקופות אחריות שמגיעות לפי חוק. תקופת בדק זה תקופה שהקבלן אחראי מלא לתקן. כל ליקוי. כל ליקוי. לפי נושאים, יש לו את הפרקי זמן. בדירה שלי. נכון, בין שנה לשבע, כן, זה מתחלק. איתום. למשל, ריצוף וחיפוי, יש שנתיים אחריות. אם פתאום אחרי שנה עריכים מתרוממים, הקבלן אחראי. אם מישהו לא לקח בדק בית ומביא אותי אחרי שנה, ואני רואה שהשיפול לא תקין, עדיין הקבלן אחראי. ואחרי זה יש 3 שנות אחריות קבועות שחובת ההוכחה מתהפכת. על הדייר להוכיח שהעבודה נעשתה בעבודה גרועה, בצורה כושל, ברשלנות, כן. ואז הוא נעזר גם במהנדסים שבאים להוכיח, ואז זה עדיין מקבל תוקף. הבנתי. אז שנת בדק זה... וזה נכון גם עם קבלן מפתח, וגם נכון. שאני מחלק את הקבלן. נכון. בכל נכון. מקרה... חוק מחר חל על כולם. ויש אחריות על המפקח? תלוי. אגב? מה זה? התקלת ב... יש אחריות על המפקח? אם יש מפקח פנייה, או שזה רק אחריות של... זה כבר עניין ומפרק. חוזי בין כן. המפקח לדייר. מה הבנתי. שהם סוגרים מבחינת אחריות, מבחינתי מפקח אחראי לכל, אין פה בכלל שאלה. הבנתי. אין לו שום פרצה בזה. ולגבי שנת בדק, הוא בשנה הזאת, בדק, הוא נכון, צריך לתקן הכל. נכון, אבל שנת בדק היום זה נהיה טריק שיווקי, אני קורא לזה. אוקיי. כי זה לא בדיוק שנה, אני אומר שוב, בין שנה לשבע. אוקיי. רוב האנשים חושבים, יו, אבל הוא יוצא לי אחרי שנה ותיגמר לי אחריות. לא. יש דברים שהאחריות רק מתחילה אחרי שנה, אז... זה משתנה בין נושא לנושא. אני תמיד בדוחות שלי מצרף את חוק מחר דירות, שאנשים יראו ויהיו זכאים למידע הזה. אוקיי, אז אותו קבלן הזה. אני מצא את הליקויים, יש לו כמה זמן לתקן את הליקויים? אז אני אומר, בדרך כלל הם נוטים להצמד לשנה, ואחרי השנה אם לא, אז דייר יודע אם הוא רוצה לתבוע או לא,
אבל בדרך כלל נהוג עד השנה. נהוג. Okay. יש קבלנים שליקויים יותר מהותיים, מזדרזים בתיקונם, ואחר כך להחליף ארון, דלת, חלון. זה תוך כדי, זה לא מפריע לאורך החיים התקין. אבל okay. אם עכשיו מרפסת או גג משופעים לא נכון, זה עבודה מלוכלכת, אף אחד לא רוצה להיכנס לדירה, ועכשיו מתקנים לו את הדבר הזה. איך הקבלני מפתח, נגיד, רואים אותך, בתור, כאילו, מי אתה? אם מסתכלים... אתה מבין כאילו אני... ברמה הזאת שכאילו, מה הילד הזה בא עכשיו לפקח עליי? יפה. אז אם יש איש מקצוע שמפריד, נו. בעצם את האגו, ואומר, אוקיי. אבל זה יש הרבה... מכל מלמדה השכלתי, נכון. וגם אני אומר את זה כל יום, כל הזמן, זה בסדר. אני... תמיד לומדים, כמו, אני כן. בא מקצועי, ואני בא לנהל שיח חיובי, אז אני רוצה שהרמה תהיה באמת, מה שנקרא, למצוא פתרונות. כן. מה עושים? ולא להגיד מה אתה עכשיו גורם לי, מאיפה באת לי, או התחום, אתה בתחום 14 שנה ואני 30 שנה, והיה לי ויכוח עם מישהו שהוא 30 שנה, והוא עמד על זה שהשיפוע השתנה לחצי אחוז, לא משנה, באזור אוקיי. חשוף לגשם צריך להיות לפחות 1%, הוא אמר שזה חצי אחוז. והוא טעה עם כל 30 שנות הניסיון שלו. כי אם אתה לא עוקב אחרי התקנים בדיוק, כל הזמן. בדיוק. אז אתה לא שם? בדיוק. וצריך להיות בקי בהם, כי אם אני מצרף תו תקן לא נכון, והקבלן אומר שי טועה, לא עשיתי בזה כלום. אני לא רוצה להטות את הלקוח, אני רוצה לתת לו את המידע הכי מקצועי והכי נכון ואובייקטיבי למועד הבדק. מגנים. מה היית, ככה, מסתכל 5 שנים קדימה, היית מאחל לתחום הבדק, בתחום הבנייה הפרטית, ברבועי אנחנו דיברנו על זה רגילים, בבנייה הפרטית, הנושא הזה חסר, מה היית מאחל, לא לעצמך, אני מדבר לכל התחום, שאנשי מקצוע כמו קבלנים באמת יבינו בסוף שבונים בית זה נהדר, אבל אפשר לעשות את התהליך הזה הרבה יותר טוב מבחינת הליקויים ולמזער ליקויים, כדי שהתהליך בסופו של דבר יהיה נעים גם ללקוח, גם לקבלן, שהתעודת ביקור, הכרטיס ביקור של הקבלן זה לא רק אני בונה הרבה, אלא אני גם בונה נכון, אני בונה מבוקר, ויש לי איש של בקרת איכות שמלווה אותי, זה נראה הרבה יותר רציני, זה נראה הרבה יותר טוב, זה מקבל משמעות מול דיירים שאומרים, וואו, הקבלן הזה יש לו בקר איכות, והדברים האלה נעים. זאת אומרת, גם מבית, זה לא רק שהדייר לוקח, אלא גם הקבלן כבקר איכות. יש שם הרבה קבלנים שאין להם בקרת איכות, והנה, לשם זה התכנסנו בעצם. נכון. בבנייה הפרטית. נכון, נכון. אז יש פה יתרון של פשוט לפתוח את הראש, ולא ממקום של אגו, איך אני רוצה לחסוך? כי יש תביעות, יש דברים, חבל. אם אני לוקח עכשיו חברת בדק, היית ממליץ לי להודיע לקבלן מראש, חביבי, יש לי פה חברת בדק? לגמרי. אוקיי. לגמרי. להכין אותו ולהגיד לו, יש פה בקר איכות. ההפך, אני אפילו אשמח לדבר עם הקבלן, כי אני לא נגדו, אני איתו. בסוף הלקוח הוא הלקוח קצה, הוא רוצה את המוצר הכי טוב. נכון. אז יש פה אנשי מקצוע שדואגים לו. נכון, צריך לפעמים יותר לשלם, יותר לשים את היד בכיס, כי בסוף יש עוד אנשי מקצוע איכותיים, אבל צריך גם לדעת לבחור אותם. זה הניצחון. חברים, אגב, ואני פה בשביל איכות. לגמרי. אז קודם כל, אם אתם רוצים ב-19, כמובן שהוא גם חלק מנבחרת המקצוענים של בונים בית, אתם מוזמנים, קבלנים, ספקים, הכי טובים, אנחנו בודקים אותם, אתם מוזמנים להיכנס לאתר וליהנות, וכמובן להשאיר דירוג וחוות דעת אצלנו באתר, כדי שהבא אחריכם גם יענה. אז אני מאחל לעצמי שאני אמשיך להכיר עוד בעלי מקצוע ועוד, תודה, לשפר את איכות הבנייה פה. בסוף זה, לפה אנחנו מכנסים. לגמרי, סיירת של אנשי מקצוע נהדרים. לגמרי. ותודה, אמרנו, דיברנו על זה, קבלן לא בעיה להשיג. קבלן טוב. נכון. קצת יותר קשה. נכון. אז שי, אני מודה לך. היה כיף גדול. תודה רבה. תודה רבה. היה נהדר. ותמשיך לעשות חיל גם בשוק הרבויה, גם בפרטי, ואנחנו גם נתראה בשטח, אני מעריך מתישהו. נתראה גם נתראה. שי, תודה. תמשיך גדל את השיער, אין עליך. זה בכל מקרה. יאללה חברים, תודה.